הרבה טלפונים? כן, ראש הממשלה יש. רגע, אבל לא כאן? בוא כנס, בוא. אוקיי. עשיתי הפסקה בין פגישות, היה לי כאן... שלום לך. היה לי כאן את... זה המשרד שלי בקריה. היו פגישות עם כל הצמרת הביטחונית, עם הרמטכ"ל, עם ראש המוסד, עם ראש השב"כ. הם באים האנשים שלהם, יושבים במרחקים. יש לי את הלוח, אתה רואה? אני לא עובד בלי לוח. כשיושבים פה עם ראשי הביטחון, אני מעלה את האפשרויות השונות, מה אנחנו צריכים לעשות. אתה יודע מה מצאתי, מה גיליתי? שבדרך כלל, אם תשים את כל הדברים, אתה אחרי זמן מה, יש לך כבר מספיק ניסיון, ואני מקווה גם מספיק שכל לבחור את האפשרויות הטובה ביותר למדינה. אתה יודע איפה טועים? כשלא מעלים על הלוח. אם העלית את כל האפשרויות, אתה בדרך כלל בסדר. הנה עוד דבר שיש פה, אני רוצה להראות לכם. בכל משרד שלי, ספרים פה, אני מבין, בעיקר את הספרים שאין לי מקום להכניס בירושלים. זה כל הזמן מתמלא בעוד ועוד ועוד ספרים. אני לא יכול לזרוק ספרים. זה המפה התמידית שמלווה אותי בכל משרד. במעון ראש הממשלה ברחוב בלפור, בירושלים, וגם פה. אני תמיד רוצה לדעת איפה אני חי. אף פעם לא לשכוח באיזה סביבה אנחנו חיים. רגליים על הקרקע. עכשיו אני עובר לנושאים הכלכליים, מעסיקים אותי הרבה מאוד בזמנים האלה, ונדמה לי שהיועץ הכלכלי שלי, אבי שמחון, פרופסור שמחון כאן. אבי, בוא, בוא כנס, בוא נשאר. אתה יודע איזה סוג של חוק הסדרים אתה רוצה להבין? בטח, הכי הרבה רפורמות שאפשר להבין. עד כאן אתה יכול לראות, מכאן, לא עכשיו. תודה רבה. להתראות. כן, דבר חשוב. זה צריך לעלות, וזה צריך לעלות. שיהיה לכם בהצלחה בפגישה. תודה. עכשיו אני יושב עם מזכיר הממשלה, אחי ברוורמן. יום ראשון אנחנו מאשרים הסמכת הממשלה בכמה חוקים. מה זה הצלחת? רואים שאני תלמיד אומר שיש לך זמן פנוי, זה או ספר, אתה מנצל את זה עכשיו כמו... נכון, או ישיבות הליכה. ישיבות הליכה. אתה מנהל את הישיבה תוך כדי הליכה. חבל הזמן. כל זה לא היה פה. היו פה צריפים. סיפור ההצלחה הישראלי, כל גורדי השחקים האלה. בכלכלה החופשית שבנינו, תקל שם. אתה רואה את זה? כן, הבן שלי היה קטן, הוא אמר, אבא, אין לנו... תסתכל על ניו יורק, כמה מגדלים יש שם. פה אין כלום. אמרתי, זה בסדר, אבא שלך יהיה ראש ממשלה, אתה תראה מגדלים. שחררנו את הכלכלה. כמו שאמרתי לכם, שאני עושה התעמלות במזרונות בכנסת, עכשיו אני עושה התעמלות בדרך אחרת. פה בשבילי הקריה, במטכ"ל. מותר לצלם פה? שלום, שלום לכם, שלום. יש פה חדר כושר? למעלה, יופי, תודה. שלום לך. שלום. חדר כושר בקומה 16? לא. יש פה תנאים. תנאי שירות, לא רואים. כמו שהיה לך שאתה איתך, אותו תאג'. ממש, ממש. אתה יודע איך קראו לחדר הכושר שלנו? לא. ג'בלות. ו... חבלים. מה שנקרא ביקורת פתע של ראש הממשלה. ממש. זה חדר הכושר של המטכ"ל? כן. אתם עושים גם? אתה עושה. כן. בדיוק מה שחיפשתי, זה. יפה. מה אתה עושה עם כל הסרטים האלה? זה מזכיר לי את הסרטון שאמרת, מצלמים, מצלמים, מה עושים עם כל הדברים האלה? נכון. עכשיו לאנשים הצעירים שצופים בזה, שרוצים ללכת ליחידות מובחרות כמו שאתה הלכת?
התאמנו חזק. יום אחד נסעתי מירושלים, דרך הכביש הישן, זה לפני מלחמת ששת הימים, לפני הגיוס, ירדתי עד סיבוב מוצא, עליתי את הקסטל, בלי מהלכים. הייתי צריך לרדת בחצי השני, היה קשה, והמשכתי עד אקו. ואחר כך חזרתי עד חיפה, אחר כך נסעתי באוטובוס חזרה. זה הרבה לדווש. המון. לא הייתי בחוץ. כל מיני פרטים. אבל פה רושמים מי יתאמר? כן, חייבים שיהיה לנו סביב. אוקיי. מספר אישי? כן. אתה זוכר אותו? מה עוד? גיל, לא כותבים. גם אם אין לכם בגדי ספורט, יש לכם רק חולצה, בלי תירוצים, תעשו ספורט. טוב לראש. תודה לכם. תודה לך. מתחגרים. לא רע, נחזור אליה עוד פעם. טוב. לכם יש חדר כושר? באמת? אז צריך לסדר להם, תרשום. צחי. תראה איזה נוף. חוזרים לעבודה, זהו. עכשיו 8:30, עוד פגישה אחת על שלושה נושאים, מקומות עבודה, מקומות עבודה, מקומות עבודה, ואחר כך מסיימים את העבודה ביום הזה, יחסית מוקדם, 9:00, סבבה.